שלום, שלום ושבת, שלום, אי שרון. היי, יורי. שלומך. בסדר גמור, אתה? אני בסדר, אני מחכה שתבואי לספר לי על מזג האוויר, כי יש שמועות שיש גשם באיזשהו מקום בארץ, וטפטף פה ושם. כן, אני חושבת שעכשיו קצת נרגע, אבל בבוקר היו כמויות אדירות של משקעים. כן. אני אתן לך דוגמה. בשעה? כרם הארל, שנמצא באזור הכרמל, ירדו שם בערך בשש שעות. 102 מילימטרים. הוא 2 מילימטרים בשבר. זה נחשב הרבה, נכון? ברור, מה זאת אומרת? מלא. דליית אל כרמל, הנה, אני אגיד לך, במקרה אספתי מראש, דליית אל כרמל ירדו 74 מילימטרים. זה צריך להגיד לרפיק חלבי. נכון. נכון? הוא יודע, כי היו שם כאלה הצפות. נרטב שם עכשיו. הוא יודע. הנה, אתה רואה אפילו עוד מקומות, תראה, חיפה 32, אפילו בסדום ירדו 6. כן, פתאום עבר שם איזשהו ענן, גרם לסגירה של כביש מספר 90 לפרק זמן קצר, וזה שוב נפתח. בקיצור, בלגן קצת במזג האוויר, כרגע רגוע. ראיתי, זה הגיע שיש חשש לשיטפונות מסוים, שיטפונות בזק, מה שהם קוראים בדרום. החשש המשמעותי הוא מהצפות לאורך מישור החוף. כלומר, זה שעכשיו יש איזושהי רגיעה, זה לא אומר כלום, כי הלילה הגשמים יתחזקו וגם מחר, והסיפור הזה של ההצפות, עוד לא סיימנו אותו. טוב, בואי, לפני שנעבור לכתבינו בשטח, הפרוסים בשטח, כמו שנוהגים לומר אצלנו, נגיד שלום לאורחת ולאורח שלנו. כן, שילוו אותנו במהלך כל התוכנית. שלום, פרופסור קרין אהון. שלום, שלום, מה שלומכם אתם? קשה להוריד את המסכה, אני אשכח. להוריד, לשים. אנחנו מאומנים ולא להיות מאומנים. שבת שלום, מאיר. שבת שלום, מאיר סוויסה, שלום לך. כן, יש לנו לא מעט נושאים לדבר עליהם במהלך התוכנית, אבל תרשו לנו להתחיל עם מזג האוויר, כי שרון פה. לא בגללי. לא. בגלל מה שקרה. כן. אז נגיד שלום למיכל וסרמן. שלום, מיכל. שלום, מיכל. שלום לכם, שרון ואורי. הלאה. המון גשם, מה אצלכם שם? המון גשם, 12 בצהריים, באקה אל ערבייה, באזור אמצע המדינה פחות או יותר. כלים כבדים מסתיים שם על התושבים להיחלט ממכוניות. בתים מוצפים, אני לא יודעת מה בדיוק הכמויות שירדו בבאקה. גם בדליית אל כרמל, אמרה שרון, 74 מילימטרים, נזק כבד שם על רכוש, פחי השפעה ששוחים ברחובות, אנשים שהבתים שלהם מוצפו, גם חיפה מקבלת מנה נכבדת של משקעים, מפלים שמתעדים תושבים לאורך הרחוב, אזור בתי העלמין בעיר, בכניסה לחיפה, במבואות הדרומיים של חיפה, לא נשאר שם כביש, הכל מוצף, הכל מלא בבוץ, לא רואים את הכביש בכלל. בכביש החוף, מוקדם יותר, סביב השעה 12, הוצף אחד הנתיבים לכיוון דרום, סמוך למחלף קיסריה. נהג איבד את השליטה במכונית, הוא נפצע באורך קל, והכביש נסגר למשך שעה וחצי, עד שכוחות ההצלה שם שאבו את המים ופינו את הרכב שהתפך. זה לפי שעה, אנחנו לא יודעים על נפגעים, מקווים שזה ייגמר בלי נפגעים, אבל יש הרבה נזקים. עכשיו מה המצב, מיכל? עכשיו גשם, אבל רגוע, ולא בלי רעשים. כן. אני לא רוצה לדקר, רק לעדכן אותך שבמהלך הלילה כמובן עוד יכולות להיות כמויות גדולות של משקעים בפרק זמן. אם זה נגמר בשלום, זה תמונות יפות, ככה זה, נכון? לא בטוחה שאנשים שאת יודע שהרכבים שלהם תקועים חושבים ככה, אבל לנו שנמצאים מרחוק, אז כן. טוב, תודה מיכל, תודה רבה. עכשיו לנושא שעשה לא מעט חדשות השבוע, קודם כל התינוק מאשקלון שלח לעולמו, הוא בא היום למנוחות, ואסף פוזיילוב מדבר. שלום אסף. כן, אז גופתו של התינוק בין 4 חודשים בלבד הובא לכאן הישר מהמכון לרפואה משפטית באבו כביר אחרי סיום הנתיחה שלו, והוריו הורשו להשתתף בלווייתו. באמת סיטואציה בלתי נתפסת וקורעת לב, עשרות בני משפחה שצועקים ובוכים, והורי התינוק הזה שחשודים ברציחתו בנסיבות מחמירות מובאים ממעצר, מלווים בשוטרים, כשהאב אזוק ברגליו ושוטרת צמודה לאמו של התינוק לאורך כל הלוויה, שוטרים רבים, בלשים, אנשי מג"ב היו בלוויה הזאת. שני ההורים חשודים ברצח בנסיבות מחמירות, מאחר שמדובר תינוק. אתמול קבעה שופטת המעצרים קביעה מאוד נדירה ביחס לבית המשפט הזה, ביחס להערכת המעצר. היא קבעה בצורה חד משמעית, על פי הראיות שהיא ראתה ודוח החקירה, שהאב גרם למותו של התינוק שהתנהג איתו באלימות לא פעם אחת ולא פעמיים. יש ראיות לכאורה להתעללות ארוכה בתינוק הזה, למשל שברים
איברים בגופו שהתאחו, זה מראה על מכות קודמות שהוא קיבל. האב בכל אופן ממשיך להכחיש את הדברים, הוא אומר שהוא שמע את התינוק נחנק ומכה, רץ לחדר ואז פינה אותו לבית החולים. אמר כאן בלוויה הסבא, אביה של האם, שהיא צריכה להשתחרר הביתה מאחר שהיא לא עשתה שום דבר. בנוגע לדברים האלה, קבעה אתמול השופטת בצורה חד משמעית שאימו של התינוק פשוט עצמה את עיניה, בחרה לעצום את עיניה כשהייתה מודעת לאותה אלימות שמפעיל בעלה כלפי התינוק. היא נמצאת בהחשה, שווה ואמרה שופטת במהלך הדיון, היא לא מוכנה לקבל שהוא זה שגרם למותו של התינוק. בכל אופן, החקירה עדיין נמשכת, מכאן הוחזרו זוג ההורים בחזרה למעצר. תודה רבה, אסף. תודה. אתם קשים, צריך לומר. תודה, אסף. כן. טוב, בואו נעבור למשהו אחר, קצת פוליטיקה. נגיד שלום ליערה שפירה, שלום לך, יערה. שלום, שלום. הסיפור הגדול של היום, דיל החשכ"ל, נכון? כן, בהחלט. תראי, וצריך לדבר על זה, אני חושבת, בשני הקשרים. א', בהקשר היחסים בין כחול לבן לבין הליכוד, וב', בהקשר היחסים בתוך כחול לבן פנימה, שגם מתערערים בעקבות זה. קודם כל, את סיפור הרקע, אחרי שהכחישו בכחול לבן, פרסום של עמיתנו בחדשות 12, לפיו יש הסכמה למנות חשב כללי בתמורה למינוי של עוד בצר, מקורבו של גנץ, לתפקיד מנכ"ל משרד ראש הממשלה, הממשלה החליפי. הדבר הזה קורה מור וגידים, זה נמצא בסדר היום של הממשלה ליום ראשון, אישור זה ואישור זה, יחד עם עוד שני מינויים קטנים יותר לטובת משרדיהם של אמיר פרץ ואשכנזי, מנהל רשות השקעות ושגריר באתיופיה, אבל אלה המינויים המרכזיים אחרי תקיעות במינויים שנמשכה שבועות ארוכים. אומרים על זה בתוך כחול לבן, אנחנו עושים כאן צעד טקטי, זה כשאני אומרת כחול לבן כאן אני מתכוונת מקורבי גנץ, אומרים עשינו צעד טקטי, הסכמנו לעסקה כזאת בשביל לקדם כן מינויים שחשובים לנו, וזה במנותק מהראייה האסטרטגית שלנו של האם הולכים לפיזור הכנסת או האם מנסים בכל זאת להגיע לפשרות עם הליכוד. מנגד אומרים אחרים בתוך כחול לבן, נקרא להם אולי מהפלג הניצי בתוך כחול לבן, שזו עסקה רעה מאוד, שזו עסקה מביכה, שאין כאן תמורה למה שביקשו בליכוד, ובעיקר שוויתרו כאן על מינוי מנכ״ל משרד המשפטים, מה שנתנו והציבו בכחול לבן כתנאי לשחרור התקיעות במינויים בממשלה. זה לא נמצא כאן, בליכוד עדיין מסרבים לתת את זה, ובכל זאת בכחול לבן, כלשון חלק מאנשיהם, התקפלו בנושא הזה. ביום ראשון אני אזכיר, ישיבת שרי כחול לבן, טרם ישיבת הממשלה הזאת, צפוי להיות מעניין. כמה, תגידי ירה, כמה חזק החלק הניצי, כמו שאת קוראת לו, בכחול לבן, או במילים אחרות, כמה מעורער מעמדו של בני גנץ? תראה, אנחנו מדברים על זה, זה זמן, צריך להגיד, זה לא קבוצה שנוצרה עכשיו. אנחנו מדברים על זה, אני חושבת, פחות או יותר מקצת לפני ההתפטרות של אסף זמיר מתפקיד שר, ויש שם את הקבוצה הזאת שכוללת את אסף זמיר, את יזהר שי, את רם שפע, את ויקי חיימוביץ', אפילו את, במידה מסוימת, את ניסנקון, ולפעמים אפילו את אשכנזי. הם בהחלט נוכחים שם, הם בהחלט אלה שמייצרים את העימותים בתוך הישיבות הפנימיות של הסיעה, ומנסים לדחוף את הנהגת המפלגה, קרי גנץ ואנשיו הקרובים, עוד בצר, חילי טרופר בהקשרים האלה, ינקלביץ' בהקשרים האלה, לעשות כן מהלכים יותר אסרטיביים, יותר אגרסיביים מול הליכוד, כמו לקדם חקיקה, כמו לא להסכים למינויים כמו המינוי הזה, כמו להתבטא יותר באגרסיביות, לתת דדליין יותר ברור ולעמוד בו לפיזור הכנסת אם לא יתחילו לקדם תקציב וכן הלאה. יש כאן בהחלט עימות בתוך כחול לבן בין שני גושים. כרגע ידו של הגוש בראשות בני גנץ מן הסתם על העליונה, אבל יש כאן בהחלט ויכוח מתנהל שאנחנו רואים אותו כבר כמה שבועות. תודה רבה. תודה יערה. תודה רבה. אנחנו מאוד מודים לך. טוב, עכשיו לנושא שמלווה אותנו כבר תקופה ארוכה, למעשה, אם אני לא טועה, אפילו שנה. שלום לך, נוב ראובני בתל אביב. שלום, ערב טוב. בוא נתעדכן קודם כל איפה אנחנו נמצאים בנתוני התחלואה. מה, אפילו לפני החיסונים נדבר על התחלואה, בסדר גמור. כי בלי התחלואה, בשביל מה צריך חיסונים, אתה יודע.
אתה יודע מה, אתה צודק. אז אתמול 758 מאומתים חדשים, אבל שימו לב, שיעור חיוביים נמוך יחסית לתקופה האחרונה, 1.4%. מצד שני, זה קורה בד בבד עם עלייה של מקדם ההדבקה, שעומד כבר על כמעט אחת, וגם עלייה ניכרת בבדיקות, שככה זה נותן היגיון לגבי המספר הגבוה, אבל למרות זאת, דווקא בדוח אמן שיוצא הבוקר, הדוח היומי, נכתב שלראשונה מזה חודש וחצי נצפית עלייה במספר המאומתים החדשים, שחלק ממנה היא אכן בגלל העלייה בבדיקות, אבל לא רק. הם אומרים שמדובר גם בעלייה אמיתית וממשית בתחלואה, ולכן אפשר להגיד שאנחנו באיזה מין מצב מוזר כזה, מצד אחד התחלואה לא ברמות מאוד גבוהות, מצד שני גם לא במגמת ירידה, ואפשר לקרוא למצב הזה שברירי, וזאת כנראה גם הסיבה שאנחנו שומעים את בכירי משרד הבריאות ממשיכים ומזהירים מפני סגר, וזה כי הם חוששים שבד בבד עם המשך פתיחה שאנחנו רואים של כל מיני חלקים במשק, תהיה גם איזשהו אובדן שליטה על התחלואה, ואולי זינוק בשיעורי התחלואה, וזה כאמור עלול להביא אותנו שוב למגבלות, כך לפחות אומרים בכירי משרד הבריאות, אבל אנחנו גם שומעים אתמול את פרופסור חזי לוי, שב ומדבר על מדיניות דיפרנציאלית, רוצים למעשה להקדים את החזרת הרמזור, על ידי זה שישנו את הציונים לערים, ככה שיותר ערים יוגדרו כתומות ואדומות, ועליהן יוטלו מגבלות, בזמן שאולי כך אפשר יהיה לפתוח יותר בערים הירוקות. בואו נדבר על החיסונים, נוב, אז כל העולם במסע ומתן עם כל העולם, בנימין נתניהו עם חלק גדול מהחברות שמתעסקות עם זה, נכון? אנחנו שומעים היום על חברה חדשה. כן, נכון, אז זה כבר נהיה נועל, זה השבוע השני שאנחנו יושבים כאן ביום שישי לפנות ערב ומדברים על עוד הסכם עם חברה שמייצרת חיסונים. הפעם זוהי אסטרזניקה שמפתחת יחד עם אוניברסיטת אוקספורד את החיסון נגד הקורונה, והיום ראש הממשלה ושר הבריאות מודיעים על חתימה של, על מגעים מתקדמים לקראת חתימה של הסכם עם אסטרזניקה לרכישת 10 מיליון מנות חיסון שהספיקו ל5 מיליון אזרחים. זה חיסון שפועל בטכנולוגיה שונה ממודל מודרנה ופייזר, שיטה אולי מסורתית יותר, בעזרת איזשהו נגיף מסוים מוחלש שלא פוגע בבני אדם, ובטכנולוגיות מסוימות מצליח לעורר תגובה חיסונית בקרב בני אדם. אתמול החברה אסטרזניקה פרסמה תוצאות ביניים ראשונות מהניסוי שלה, שמראה יעילות גבוהה בעיקר בקרב אוכלוסייה המבוגרת. והחיסון הזה צפוי, על פי ההודעה של ראש הממשלה ושר הבריאות, להתחיל להגיע לישראל במחצית הראשונה של שנת 2021, שזה טווח זמן די נרחב, אבל כמו שאר החברות, גם הן עדיין צריכות לסיים את שלב הניסויים, אחר כך לגשת לקבל אישור מה-FDA, וזה צפוי לקחת עוד זמן. אגב, נקודה חשובה אחת שאני בטוח שמעניינת הרבה מאוד מהצופים שלנו עכשיו, על פי ההודעה הזו של שר הבריאות וראש הממשלה, אזרחי ישראל לא יחויבו להתחסן נגד קורונה, האפשרות הזו תועמד לרשותם, אזרחים שיבחרו יוכלו להתחסן. זה בניגוד לכל מיני פרסומים ששמענו לאחרונה בעניין הזה. וממש בקצרה, נוב, מה קורה עם מחאת הסוחרים? היא נמשכת, נכון? בעיקר בשווקים. כן, אז ראינו היום גם את גם בשוק הקרמל בתל אביב וגם בחלק מהקניונים מחאה של הסוחרים שרוצים כבר לפתוח גם את השווקים וגם את הקניונים. דובר בישיבת הקבינט האחרונה על איזשהו מתווה ניסיוני לפתיחת הקניונים, אלא שזה נתקע בעקבות דרישה של משרד הבריאות למעשה לבצע איזושהי סריקה דיגיטלית, רישום דיגיטלי של כל לקוח שנכנס. יש גורמים הממשלה, כך דווח אתמול אצלנו במהדורה, שרואים בכך ניסיון של משרד הבריאות לסכל את הפיילוט הזה. בינתיים בעלי הקניונים כבר חלקם בוחרים לפתוח, גם אם זה בניגוד להנחיות. אנחנו רואים על המסך גם שבחלק מהמקרים הגיעו שוטרים היום כדי לאכוף את העניין הזה. ביום ראשון שוב ישיבת קבינט, אני בטוח שהוויכוח על המסחר עוד יימשך. בשטח אנחנו רואים יש כבר מי שלוקחים את החוק לידיים. נוב, תודה רבה לך על העדכונים, אנחנו מאוד מודים לך. תודה רבה. תודה. תודה רבה. ואנחנו רוצים להמשיך לדבר על הקורונה ולהגיד לך, פרופסור דרור מבואך, ערב טוב, תודה שהצטרפת אלינו לפה לאולפן. ערב טוב. אתה מנהל מחלקת הקורונה והמחלקה הפנימית בהדסה עין כרם. איך אתה רואה את הדברים אצלכם? לפני חודשיים היה שיא של כ-150 מאושפזים ביום. לפני שבועיים היה שיא נמוך של 25. ומאז אנחנו רואים זחילה עולה מעט, אבל ברורה. כלומר, יש לנו היום 31 חולים כבר, כשראינו בשבועיים כל יום יומיים עוד אחד שמופיע באופן ממוצע.
ולכן אני חושב שצריך להיות מודאגים בצורה סבירה, כן? כן. אנחנו לא במצב הקודם, אבל... מה שמקל על הרבה מאוד אנשים, כמובן, זה הידיעה שהחיסונים בדרך. יש לנו, אנחנו מדברים פה בישראל שלוש חברות, נכון? היום הצטרפה השלישית, הבריטית. מה אנחנו יודעים? זאת אומרת, אם אני צריך לבחור אחד מהחיסונים האלה, מה אני בוחר? זאת אומרת, ירשו לי לבחור? שאלה טובה. אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות זה לראות את הדאטה, שעוד לא לגמרי התפרסם. דרך אגב, יש ארבע חברות, שאומנם אחת עוד לא מתקדמת כל כך, אבל גם איתה חתמו, חברה מסן דיאגו. אבל שלוש חברות הן אותה טכנולוגיה, שזה דווקא היה מדאיג, הייתי מעדיף לגוון. אנחנו גם שומעים על מגעים על החיסון הרוסי. כן. ואז, ספוטניק, זה מלא שהוא נקרא. ספוטניק כן. וי. ולכן יש פה שאלה באמת, האם ללכת על המסורתי, שזה הרוסי, ואסטרזניקה, או ללכת על החדשני, שזה מודרנה, פייזר. ולכן אני חושב שצריך לראות את המידע. המידע הוא בינתיים מאוד מבטיח, אבל הוא על יחסית מעט חולים. הוא גם יחסית על מעט מאוד זמן. כלומר, כל הזמן הסבירו לנו שחיסונים זה דבר מאוד ארוך, ופה עושים איזה מין הליך זריז כזה. זה יעבוד באותה צורה של אמינות בגלל שזה עובד כל כך מהר? לא, יש פה מחיר של אמינות מסוימת, אבל עושים את זה בגלל מצב החירום. אני חושב שזה סביר לנסות ולעשות אישור מזורז. יחד עם זאת, הרבה נצטרך לעקוב מה קורה אחרי החיסונים. נניח בארצות הברית קרוב ודאי, יחוסנו לפנינו, ואנחנו נצטרך לעקוב אחריהם, לראות מה קרה להם, האם באמת הבטיחות נשמרת. זאת אומרת, יש פה יתרון בלא להיות ראשון. נכון, נכון. אתה רואה, לא כל דבר שנראה רע הוא באמת רע. נכון. אתה חושב שאנחנו לקראת סגר נוסף? אני לא יודע, זה תלוי מאוד ביציאה מהסגר. אני חושב שיש כל הזמן לחצים לחתוך ולגמור יותר מהר ולצאת, וצריך להקפיד וצריך לשמוע למשרד הבריאות שצריך לעשות את זה בהדרגה, ואם נעשה את זה בהדרגה, יש סיכוי סביר שלא נגיע לסגר נוסף. החיסון יעזור לנו רק בעוד 6-8 חודשים. כן. זה לא לתקופה הקרובה. זה במקרה הטוב. במקרה כן. הטוב. כן. תגיד, אומר ראש הממשלה, לא תהיה פה חובת חיסון. מסכים אתה, לגמרי. אתה בעד. אני מסכים לגמרי, לא ניתן לאלץ. תראה, יכול להיות שיום אחד נגיע למצב חירום כזה שנשנה את דעתנו. אבל היום אי אפשר לקחת בן אדם, שני גברתנים, לתקוע לו חיסון, להגיד לו, אתה חייב לקבל חיסון. זה לא הולך ככה. אנחנו צריכים להסביר, אולי לתמרץ בצורה כזאת או אחרת, אבל אני לא חושב שיש מקום כרגע לעשות חובת חיסון, למרות שאני מבוהל מזה שאנשים לא התחסנו וכך הלאה, כן. עדיין אני חושב שאי אפשר לעשות דבר. אבל השאלה גם, אם בגלל שהאמינות היא לא מספיק גבוהה, ואתה אומר שהאמינות נפגעת בגלל פרק הזמן מאוד קצר, הסד לחצים הזה של הזמנים, נכון. האם אין חשש בלקבל את החיסון הזה כשהוא יגיע? כי אנחנו לא בדיוק יודעים מה זה גורם לטווח החוק. יש מרכיב מסוים של חשש וזהירות, ולכן אני אומר עוד על אחת כמה וכמה אין מקום לאלץ אנשים. צריך, אני חושב שאנשים יראו מה החיסון עושה, יראו את התוצאות. אני חושב שהרבה מהמתנגדים השתכנעו, אבל בדרך של דיבור והסברה, ולא בדרך של אכיפה. כן, פרופסור, אני רוצה לשאול אותך, פרופסור קרין נאון, מילה או שתיים על התחושות שלך, בסדר? קבל חיסון, לא לקבל חיסון, את שומעת האינפורמציה. נו, ספרי לנו מה את מרגישה. זה לא חוכמה, אני לא מייצגת את הציבור הרחב, אבל אני יכולה להגיד שמדני, תשמע. נכון, אני מסתכלת על דאטה. פרופסור בכל זאת, כן? זהו, אני דבר ראשון, אני רצה לראות את הפרסומים, ואני הבנתי שגם פייזר וגם מודרנה עוד לא פרסמו את הפרסומים, עוד לא עבר פיר ריוויו, מה שנקרא... נכון. אבל זה קרוב, אומרים שזה מאוד קרוב, כן? אבל אין ספק, ככל שנוכל לחסן יותר, נוכל לצאת מהמצב האבנורמלי הזה, נוכל להחזיר את הכל לנורמה, מבחינתי זה בשורה באמת נהדרת. אני כבר רואה את מה שירוץ ברשתות, כן, בעניין הזה. חוסנתי, לא חוסנתי, אני מרגיש ככה. תבואו אינפורמציה, נכון? השאלה אם לא יהיה את החשש הזה ברשתות. כלומר, גם ככה יש מאבק מאוד גדול אם כן להתחסן או לא להתחסן, ואנחנו... בכלל, בארצות הברית, נושא החיסונים היה, והפייק ניוז בנושא החיסונים, הוא נמצא שנקרא בלב ליבו של אם תרצו, בלב ליבה של הפוליטיקה האמריקאית, אז אין ספק שזה יגיע גם אלינו. פרופסור מבורך, אתה חושב שצריך להחזיר את כל התלמידים ללימודים? אני קצת יותר שמרן, ואני חושב שצריך להחזיר את התלמידים בהחלט, אבל בהדרגה ובזהירות. אני ער לכך שיש מצוקה לתלמידים ומצוקה להורים, אבל אני חושב שצריך לעשות את זה קצת בזהירות, במיוחד כשעולים בכיתות.
ואני תומך בגישה של משרד הבריאות בעניין הזה, שאני חושב שהיא גם רגישה וגם זהירה. תראה, אני, הבן שלי, שהבן שלו, הנכד שלי, כן, הולך לבית ספר, והמורה אומתה, עכשיו המשפחה בבידוד. שזה, זו שאלה, תראה, אתה אומר, חצי בית ספר שם בבידוד בסופו של דבר. אבל מצד שני, יש את הקושי המאוד גדול הזה נכון, בזום. נכון. אז אולי זו ההזדמנות לצרף אלינו לשיחה את איתי דובב בתל אביב. שלום לך, תלמיד כיתה יוד, נכון? נכון, שלום שלום. ומה אתה אומר לגבי הלימודים בזום והאופן שבו בעצם אתם קצת נשכחים, נכון? תלמידי כיתות יוד, כלומר, היי ועתידים לחזור ביום שלישי ואתם מחוץ לתמונה. אני חושב שאנחנו יותר מקצת נשכחים, אנחנו נשכחים לחלוטין. אנחנו לא מוזכרים פעם אחת, לא מדברים עלינו, אנחנו נורא קל להשאיר אותנו בבית, אז לא שכחו אותנו, כן? מה הקושי בזה שאתם בבית ולא חוזרים לבתי הספר? איזה מהם? יש כל כך הרבה. בוא תגיד לנו אותה, מה מבחינתך הדבר הקשה ביותר? הקשה ביותר מבחינתי לפחות הוא מהפן הלימודי. יש פה חומר שפשוט נאבד. ובגלל שהמורים הם חייבים להספיק כמות חומר מסוימת, אז הם רצים על החומר והם רושמים תיק על החומר שסיימנו אותו, כי הם חייבים לסיים אותו, משרד החינוך דורש מהם. אבל אם נומד 50% מהחומר, אנחנו קולטים רק 25% ממנו, ו-25% פשוט נאבד פה. אנחנו מאבדים חומר. יש מקצועות מסוימים שאתה מזהה את הפערים יותר מאשר מקצועות אחרים? תראה, זה תלוי בשיעור, ותלוי גם במורה, אבל כן, אפשר להגיד, נגיד, מתמטיקה זה, יש לי מורה שמאוד משקיע, אבל עדיין זה מקצוע שקשה ללמוד בצורה הזאת. קשה, והוא נגיד יותר נאבד שם החומר, נגיד, לשון, שעוד עובר יחסית בסדר בזאת. מה לגבי המפגש עם חברים וכל עניין ההפסקות, שזה גם מאוד בעייתי, זה גיל שהעניין של החברות הוא משהו מאוד משמעותי. זה מאוד מאוד בעייתי. אני השנה עברתי לכיתה חדשה, ואני פשוט לא מכיר את הכיתה שלי. אני מנס... וגם זה משהו שאנחנו מאבדים פה, שהוא נורא חשוב לנו, להידבר הזה עם אנשים, לפגוש אנשים על בסיס יומי, זה לא רק חשוב לנו מבחינה שזה עושה לנו טוב, זה חשוב לנו לעתיד, זה מלמד אותך איך לדבר עם אנשים, איך להתנהל, וזה משהו שאתה מאבד אותו כשאתה תקוע בתוך הכיסא, בתוך הריבוע בזום. משהו שהוא מאוד נאבד. כן, אבל זה בתי ספר. מה קורה אחר הצהריים? יש בכל זאת איזה שהם מפגשים חברתיים, נכון? כמובן, אבל זה לא... זה דברים שונים. גם זה לא קורה כל הזמן, כי אני... רוב היום שלי תקוע בלסיים עבודות. יש... בגלל שאין מבחנים, נותנים לנו הרבה מאוד עבודות, וצריך לסיים אותם, אז גם הזמן הפנוי הוא קטן יותר. אז גם את התלמידים אתה לא מכיר, ואני מניחה שגם לא את המורים, כי זה בית ספר חדש. גם כלומר, ההיכרות היחידה שלך דרכם זה דרך הזום. היה שבועיים בבית ספר, וזהו. זה ההיכרות היחידה שלי. כן, עכשיו, ואתה נערך, אני לא יודע איך לקרוא לזה, לקראת, שזה עשוי להיות עוד תקופה די ארוכה, הסיטואציה הזאת. אני חושש שאני לא אחזור בכלל השנה לבית ספר. למה? וכי... חושש כי זאת תהיה החלטה. כן, אני מניע, okay. כי אני חושב שאנחנו לא נחזור עד שיהיה חיסון. אנחנו הרי... הביניים הזה שאין לנו עדיין בגרויות, אבל אנחנו עדיין לא צריכים בייביסיטר, אז אנחנו בעדיפות הכי אחרונה שקיימת. אז אני לא רואה אותנו חוזרים בעתיד הקרוב, אם בכלל. תגיד, עם אפס בגרויות השנה, זאת אומרת שיש בכל זאת. הרי בשישית יש מצב שיש איזושהי בגרות, נכון? זה לא, יש לי דווקא, יש לי 30% מהבגרות בלשון, היא על הציון של השנה. יש לי גם בגרות באנגלית השנה. יש לי בגרויות, פשוט אין לי הרבה בגרויות. וגם מאוד קשה ללמוד. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה ששיתפת אותנו. ובכל זאת תחזור מהר. תודה רבה לך. רק נאמר שלום ותודה לפרופסור מבורך. כן, משפט אחד כזה. על הטכנולוגיות למידה. כן. אנחנו מדברים כל הזמן שהם לומדים מהבית, לא לומדים מהבית, שכחנו שהפריפריה לא כולה מחוברת. נכון. יש משפחה עם 5 ילדים. נכון. תנסה לשים בזום 5 ילדים שגולשים באותו זמן, לא על סיבים אופטיים, אלא על מהירות רגילה. כן. פרופסור מבורך, שוב תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחר כך נמשיך. מיד חוזרים. סוכן תרבות הערב בשבע, סתיו חם בטלוויזיה. מדריך לסדרות החדשות שאתם רוצים לראות. המוזיקה של הלומי הקרב, סרט הבכורה של אוהד נערים וליאור חלפון. בריא ושלם בשאלו. הערב בשבע, נתראה.
תקופה מדהימה. סיפורים מהקורסה, סדרה חדשה, ראשון, 10:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. בתור יועץ אמוני, אני אומר לכם, ארבעה אנשים שמנהלים אופרציה, זה לא עובד. ויום בכיר בעיר אחד, אתה בום, אלונקה. עוד לפני הקמת המפלגה, התכוון לשבת עם נתניהו. היא אמרה לי באופן ברור, ששולטת בו, וכל מה שתדרוש ממנו תקבל. הוא האמין שהחרדים לא יתנו לו לממש את הרוטציה, אבל הוא שמח על העניין הזה. היועץ המשפטי של המפלגה. נכון. והמפלגה שחזרה חברת חקירות. ועד שלא שמעתי את זה בתקשורת, לא קיימתי את זה. כולם ידעו מי הדליף ולמה הדליף. הם יקראו לי בוגדת. ככה לא מתנהגים שותפים. אתה היית מועמד שלנו לראשות הממשלה, מה אתה עושה שם? דגל לבן, בשבוע הבא בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך... אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. האפטה בפה הגיע בהפתעה, תפתיעו אותה בחזרה. אורקורט אי, רק נגיעה, האפטה נרגע. זה פתית. צ'יפס. חדש, פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. יש לילה יפה? תפתחו. סנפיר מציגה, פרגולות חשמליות מעוצבות. סנפיר. הנה ממשיכים, ועכשיו מאיר סוויסה חזר להיות איתנו, שמעת את הסיפור הזה של דיל החשב הכללי, הרבה מאוד כעס בתוך כחול לבן, אתה חושב שזה משהו שיכול לערער את המפלגה לחלוטין? תראה, המפלגה הזאת מעוררת. המפלגה הזאת היא לא באמת מפלגה, זאת מפלגת סקרים, מפלגות הרבה פעמים של, נקרא לזה, לא אידיאולוגיה, מפלגות שנולדו ב... הרבה פעמים, נקרא לזה משרדי פרסום וסקרים, שזה בסדר וזה לגיטימי. למה? יש להם אידיאולוגיה. לא אמרתי שאין להם אידיאולוגיה, אבל יש פער בין אידיאולוגיה לבין מפלגה. יש מפלגה שהיא שורשית, יש בה מוסדות, יש עתיד. אין שורשים מהבחינה הזאת שהיא לא מאוד ארוכה, כן, היא מפלגה חדשה, אבל בסוף אין שם, נקרא לזה איזשהו, נקרא לזה DNA מפלגתי, מוסדות, שיכול לאזן ולשמור איזושהי בקרות. ובסוף כל זעזוע קטן הרבה פעמים, אם זה תחקיר, אם זה הדלפה, אם זה עלוויות בוואטסאפ, מצליח לפרק את ההסדרה הזאת. ובסוף גם בוא נודה על האמת, הם גם די עזרו לפרק מבפנים. לחלוטין, פרק מבפנים, ובוא נודה על האמת. הם גם עוזרים ומסייעים על עצמם. אתה מסתכל על הסקרים מהיר, אז יש להם די קבוע את ה10 מנדטים. 10, 11, לפעמים קצת יורדים מזה. אם אתה אוהב, אתה מבין ספורט, פרסי ניחומים לישראל אלופה, היא מובילה בפרסי ניחומים ובמשחקי ידידות. אבל זאת לא המטרה שלשמה הוקמה כחול לבן. כחול לבן הוקמה כאלטרנטיבה שלטונית, הוקמה כממשלה פריטטית. אנחנו מבינים היום שזה באופן מוזר. לכאורה זאת ממשלה פריטטית עם 9 או 10 לצורך העניין מנדטים שהציבור היום מעניק לאותה ממשלה פריטטית במרכאות או לא במרכאות. השאלה אם זה לא יתרון כשרואים מה שקורה בכחול לבן, לעומת הליכוד, כי בליכוד יש תחושה שגם כשאנשים חושבים שמשהו לא בסדר, הם לא מעזים לומר. כלומר, אתה לא תמצא חבר כנסת שיבוא ויגיד משהו כנגד המפלגה שלו. בעוד כחול לבן, הם כל הזמן מנופפים בעניין של הדמוקרטיה, והם גם מרשים לעצמם לומר, הם חושבים שגם המנהיג שלהם לא פועל כשורה. אני אקח דוגמה אולי לא טובה, אבל רחוקה, אבל היא יכולה ללמד אותנו בסוף מה היא בעצם, נקרא לזה, מורשת של מפלגות. מפלגה רפובליקנית, טראמפ בארצות הברית, עשה לכאורה את כל הטעויות האפשרויות, בטח בניהול משבר הקורונה, השתלט על המפלגה הרפובליקנית, והוא לא בא מתוכה באמת, נקרא לזה מהגוורדיה הישנה, שבאה מתוך מושלים, סנאט, קונגרס, בתי נבחרים, והפוליטיקה האמריקאית, והם בכל זאת, בשלב מסוים אמרו, אתה המנהיג, אנחנו מכבדים את זה. נכון, הם שילמו על זה מחיר, נקודתי בגלל הקורונה, אבל יש בסוף מורשת. אני חושב שזה הקורונה, אני חושב. שים למה הוא קיבל. הוא בעיקר הפחיד את המפלגה. הוא קיבל קולות אדירים בסוף אמריקה. מיליון איש, למעלה. אי אפשר לזלזל בזה, אי אפשר לברוח מזה, נכון. יש פער של 3-4 מיליון, תלוי מאיפה סופרים. אם תשאלו את טראמפ, הוא לא הפסיד, אבל זה לא משנה. אני אומר שבסוף במפלגה עדיין,
ומפלגה צריכה לכבד גם את המנהיגות שלה, לא צריכה כל הזמן להפוך את זה לפסטיבל של לתקוע, ראינו את מפלגת העבודה, שבשם החופש הזה, ואני גם צריך גם לכבס את הכביסה בבית, וזה לא דבר רע. רציתי לומר מילה אחת על החיסונים, אפשר? בבקשה. אני דווקא... אתה יודע כמה אנשים רוצים לומר מילה אחת על החיסונים? כן, מילה אחת. עזוב את החיסונים, אבל מילה. שתי מילים. תראה, העולם באמת, אתה יודע, בארצות הברית עכשיו, אמרת את זה נכון, קודם, וגם בבריטניה, עכשיו מחוקקים, גם באירופה, או נקרא לזה, אבל בבריטניה אני מכיר את זה, מחוקקים עכשיו חוקים שהתמודדו עם הדה-לגיטימציה לחיסונים, או לפייק ניוז על החיסון. כי אמריקה, א', הבריטים, באסטרזניקה, שחתמנו עכשיו, ככה נודע שישראל חתמה, הם זו חברה בריטית, והם מאוד חוששים, בטח למותג הזה, שהוא מאוד, מה שנקרא, יציל את הבריטים, נקרא לזה, גם יש להם כבוד לאומי, אתה יודע את זה. ולכן יש פה אתגר גדול מאוד של ארגון הבריאות הלאומי, העולמי, וגם פה בישראל, איך בעצם מתמודדים בעולם של פייק ניוז וחיסונים. ראינו עם החצבת מה זה עשה בעולם, עם החצבת, יהיה להם אתגר לא פחות קטן עם החיסון. תכף נרחיב גם על טראמפ וגם על נושאים נוספים, כמובן כל עניין. מילה על טראמפ, כמו שאתה אומר. ארצות הברית, כן, טראמפ וביידן. ביידן היה, אגב, היום בן 78. כן, מזל טוב. שעה טובה ומזל טוב. כן, אבל קודם, לפני ש... פומפאו. כן, קודם נדבר על... כן, קודם נדבר קצת על עניינים מדיניים. בואו נשמע קודם כל את פומפאו, שסיים היום את הביקור שלו באזור, כולל רמת הגולן, כולל היקף ופסגות. הנה דברים שהוא אמר. We will regard the global anti-Israel BDS campaign as anti-Semitic. I know this sounds simple to you, Mr. Prime Minister, it seems like a statement of fact, but I want you to know that we will immediately take steps to identify organizations that engage in hateful BDS conduct and withdraw U.S. government support for such groups. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לדוד אלחיאני, שלום לך. ערב טוב לכם ולצופים. טוב, הביקור אתמול היה כל מה שיכולתם לבקש, גם לקבוע שה-BDS אנטישמי, גם לקבל את רמת הגולן, ביקור בפסגות, גם לומר שיותר לא מתייגים חלק מהסחורה כסחורה מההתנחלויות, אלא כל הסחורה היא מישראל. הטוב ביותר קרה, לא? אני רוצה ככה רק לסבר את אוזניכם ולהגיד לצופים. בבקעת הירדן משנת 2007 הם מחרימים את התוצרת החקלאית בעיקר באירופה. גם כשהחרימו את התוצרת החקלאית בבקעת הירדן מעולה, גם התנגדנו שישנות את הכיתוב במשלוחים שלנו ובאריזות שלנו, תמיד ה-Produce in Israel. האמירה של פומפאו כשעצמה היא אמירה חשובה, ולצאת נגד ה-BDS. גם לארצות הברית של אמריקה שלחנו את התוצרת שלנו מבלי לסמן אותה. מי שסימן את התוצרת שלנו ומי שהחרים את התוצרת שלנו זה דווקא האיחוד האירופאי מהאירופה עד עצם היום הזה. כך שבאמירה של פומפאו אין חדשה מרעישה. שלחנו תוצרת לארצות הברית עם כיתוב של תוצרת ישראל, נמשיך לשלוח תוצרת ישראל, גם שינוי דרמטי. שינוי דרמטי היא באמירה שלכם נגד ה-BDS להילחם בו, וזה חשוב כשלעצמו. השאלה כמה זה מחזיק מים, האמירות האלה, בממשל שככל הנראה, אני יודע איך לקרוא לזה, או בעצם לא ככל הנראה, מסיים את תפקידו בעוד בדיוק חודשיים מהיום ההשבעה של נשיא חדש בארצות הברית. אמרת נכון, האמירה הזאת לא מחזיקה מים, כי בארצות הברית אין שינוי. נכון. אני מאמין ואני גם, לא, אני גם בטוח שהאיחוד האירופאי לא התרשם מהאמירות של פומפאו, ומחר בבוקר ויבטל את סימון המוצרים באירופה. זאת המציאות, וכנראה היא תמשיך. עם כל הכבוד לאמריקאים, הקהילה הבינלאומית לא מסכימה איתו. הם עדיין לא מחליטים הקהילה הבינלאומית. היא דומיננטית היום בכל מה שקשור בתוצרת, בייצוא התוצרת שלנו למערב אירופה ולאיחוד האירופאי. שם אנחנו עדיין מוחרמים. אנחנו לא שומעים אותך כל כך טוב. לא. אולי רק עוד שאלה אחת. עצם העובדה שכולם גינו את הביקור של פומפאו אתמול, גם הליגה הערבית, גם כמובן בגדה המערבית, גם גרמניה, גם צרפת, אתה חושב שעצם העובדה שג'ו ביידן בעצם הוא הנשיא הנבחר והממשל משתנה, יקרב אותנו יותר לשיחות עם הפלסטינים בעתיד הקרוב? יש שני משתנים. אחד זה הסכמי אוסלו, מה יגידו הפלסטינים, יש להם היסטוריה של התחמקות מניהול משא ומתן, והדבר השני זה איך הממשל האמריקאי והממשלו של ביידן התייחס לכל האזור הזה.
טיינתם את העובדה שהוא עומד לחגוג 78. חוגג היום. הוא סבא טוב. כמה אנחנו נהיה בראש מעייניו של הנשיא של ארצות הברית, בסדר היום שלו ובארצות הברית של אמריקה, עם הקורונה ועם האמירה שלו והתפיסת העולם שלו, שצריך להחל ולאחות את הקרעים בארצות הברית של אמריקה, אנחנו לא יודעים. כך שזה, בסופו של דבר, זה תמיד ותמיד יהיה איך אנחנו נראה את התמונה, איך אנחנו נתנהג, איך המנהיגות שלנו תתייחס למציאות, ומה הם האינטרסים ההתיישבותיים והביטחונים של מדינת ישראל, רק אנחנו צריכים לקבל את ההחלטה. אתה יודע, דבר אחד ברור, יהיה יותר שקוף העניין של שתי מדינות לשני עמים, שזה אפילו אולי לטובתכם בסופו של דבר. טראמפ אמר את זה ככה בזהירות, והשאיר ספק וערפל. ביידן אומר שתי מדינות לשני עמים, חד חלג, נקודה. אנחנו מתנגדים לשתי מדינות לשני עמים. אנחנו חושבים שמדינה פלסטינית בלב ליבה של מדינת ישראל, 20% משטחה של יהודה ושומרון, היא סכנה קיומית וביטחונית למדינת ישראל. זה להביא את עזה פי עשר לב ליבה של מדינת ישראל. צר לי שראש הממשלה נותן לזה יד. אם ראש הממשלה דיבר על שתי מדינות לשני עמים בנאום בר אילן, מה אנחנו שנלין על אמירותיו של ביידן? אוקיי. אנחנו רוצים להודות לך, ותודה רבה לך על הדברים האלה. סוף שבוע נהדר שם בביקה, תודה. תודה רבה. תודה. קרין, הרבה מאוד דיבורים ברשת, נכון? נכון, אבל לפני זה ביידן וה-BDS, זה גם חשוב להגיד את זה. קודם כל מדובר בהצהרות, זה חשוב להגיד את זה, אנחנו לא נמצאים באיזשהו הליך באמת אמיתי. ברווס צולע, בואו נגיד את האמת. פומפאו אוונגליסט, הוא חושב כבר 4 שנים קדימה, אבל הדבר היותר מעניין, אנחנו בעצם... כלומר, מתכנן את העתיד של הפוליטיקאים. ויותר מזה גם, ה-BDS זה לתת פרס ל-BDS. כאילו, כמה אנשים שמים לב ל-BDS? פה אתם מחברים את הנושא היהודי, הנושא הציוני, הנושא הישראלי, תדחפו את הכל ביחד ותכניסו אותו. אם הוא לא מדבר עליו, הוא לא זוכר שהוא קיים. אני חושב שזו הצהרה יותר מאשר שהיא עזרה, היא פגעה. הדבר האחרון שנתניהו היה רוצה לשמוע את פומפאו מדבר על ה-BDS, הוא היה רוצה לדבר, שהוא ידבר איתו על האתגר האיראני, רוצה לדבר איתו על האתגרים האחרים במזרח התיכון. בשביל זה יש שהיה, זה יכול להיות באיזה תת מזכיר של, שבדרגה של אולי פקידים, פקידות בחירה. בטח לא פומפאו. הוא לקח את זה לא עשה יותר. זה היה נשמע כמו הצהרה, חצי. הצהרה לארבע שנים. הוא גם לקח את זה לסיפור הארץ ישראלי. כן, הוא הלך לביקר, הוא הלך לרמת הגולן, לא התעסק יותר מדי עם איראן, מה ש... נתניהו מאוד אוהב לעשות. תנועת ה-BDS שמחה מאוד על ההצהרה של פומפאו, אני יכולה להבטיח. נתן להם, באמצעות ההצהרה הזאת הם גייסו עוד כמה מאות מיליוני יורו. טוב, התחלנו לדבר על ארצות הברית, אז בואו נמשיך ונגיד שלום למעיין אפרת בתל אביב. שלום לך, מעיין. שלום, ערב טוב. אז טראמפ ממשיך לנופף בדגל שהוא מנופף בו מהרגע שהיו את הבחירות. לא הכל סגור. לא, הוא אומר ניצחתי. מה זה לא הכל סגור? מבחינתו הכל סגור, ניצחתי. זה מה שהוא אומר. כן. מבחינתו של טראמפ הכל סגור, מבחינת המציאות ג'ו ביידן הולך להיות הנשיא הבא של ארצות הברית, אבל לא צריך להקל ראש בעובדה שהמאמצים המשפטיים והמאמצים הפוליטיים של טראמפ נכשלים. הבחירות לא היו צמודות, אז הוא לא כל כך מצליח ללחוץ על מספיק פקידים ועל מספיק פוליטיקאים כדי לגרום לשינוי התוצאה, אבל בהחלט זה מדאיג את הציבור האמריקאי, את הפוליטיקאים משמאל, את הפעילים. העובדה הזאת שהוא מנסה ללחוץ על פקידים פוליטיים בכל מיני מדינות, שוב, אנשים לא בהכרח מוכרים, לא אנשים שיש להם איזשהו גב בהכרח לעמוד מול נשיא ארצות הברית, לזרוק קולות החוצה, לא לאשרר את תוצאות הבחירות, זה צפוי להיכשל, אבל זה מאוד מאוד מדאיג שנשיא ארצות הברית יכול ככה להתערב באישרור תוצאות הבחירות. סינק של כמה מילים שאמר ג'וליאני, עורך דינו של טראמפ, בוא נשמע. The minute you approve this, it's thrown away, gone for eternity. The only thing left is the vote. That could have been Mickey Mouse. That could have been a dead person. That could have been not filled out properly. That could have been the same person 30 times. ויחד עם זה, מעיין, אנחנו רואים את הדברים האלה שנאמרים שוב ושוב. זה חלק מהפופוליזם שאפיין בכלל את כל המשטר של טראמפ, אבל אולי זה כן יכול להציס את הרחוב בסופו של דבר. לא נכון, זה מציס את הרחוב. באופן מובהק. בהחלט, ברור שיש בזה אלמנט שנועד גם להציס את הרחוב. יש עוד בחירות לסנאט בג'ורג'יה בינואר, תוך שנתיים יהיו כבר עוד בחירות, עוד 4 שנים שוב יהיה בחירות לנשיאות, וברור שזה ניסיון לשמור את הבייס הכועס של טראמפ, שכועס על תוצאות הבחירות, מאוד מרוכז במה שקורה, מאוד מחובר לעניינים, וברור שזה גם שוב יכול להיות מדאיג, יכולים להפעיל לחץ בעתיד על פוליטיקאים רפובליקנים, אף פעם לא לקבל את תוצאות הבחירות, יהיו בחירות לסנאט, לבית הנבחרים
נבחרים, בחירות למושלות בעוד שנה, בעוד שנתיים, והבייס של המפלגה הרפובליקנית, חלקו פשוט יצפה מעכשיו מהפוליטיקאים שלו, לא להקשיב לתוצאות הבחירות בליל הבחירות, או מספר ימים לאחר מכן, כשמסיימים לספור את הקולות, אלא להמשיך להילחם דרך בתי המשפט, דרך השפעה אסורה ופסולה לפקידים פוליטיים במדינות, ולא כל מערכת בחירות תהיה כל כך בפער כזה גדול ובמספיק מדינות, אם זה בחירות למושלות או בחירות לכיסא נכון. בקונגרס, זה לפעמים נסגר על כמה מאות, כמה אלפי קולות, ובמרצב כזה, האם פעם הבאה שאיזשהו פקיד כזה מקומי שצריך לאשרר את תוצאות הבחירות, שוב, אין לו יותר מדי חופש בעניין, כן, הוא בעיקר מסתכל על הנתונים שמוצגים לו, וצריך פשוט לחתום בחתימתו על האישרור הזה, האם בעתיד נציגים כאלה יוכלו לעמוד בפרץ, כשלא כל תשומת הלב התקשורתית בעיין. של ארצות הברית עליהם? תגידי בעיין, כולם מדברים בארצות הברית על מועדים. יש מועדים שבהם די, אי אפשר להמשיך יותר. הוא יצטרך טראמפ להגיד, הפסדתי הבחירות. מה, מתי? אנחנו ברור ה-20 בינואר, אבל לפני יש ההודעה על סגירת הספירה, ההודעה על סיום התוצאות הסופיות במקומות מסוימים, אחר כך האלקטורים. איפה זה ייגמר לדעתך, הסיפור הזה של טראמפ? בהחלט. כבר היום אנחנו אומרים לקבל בעצם את אישרור התוצאות במדינת ג'ורג'יה, אחרי זה מגיעות מישיגן ופנסילבניה בימים הקרובים במהלך השבוע הבא, כלומר הרבה מדינות שהן יהיו המדינות המכריעות בבחירות האלה כבר למעשה ישרירו את התוצאות שלהם, ולא כל כך יישאר לטראמפ ניסיון, נקרא לזה, לגנוב מדינות, לא יהיה לו מספיק אלקטורים לגלח מהתוצאה הסופית אחרי שהמדינות האלה ישרירו את התוצאות שלהם. ב-14 בדצמבר האלקטורים בעצם מעבירים את הצבעתם, מתכנסים במדינות שלהם להצביע ממש ולהעביר את הצבעתם לוושינגטון. אחרי זה בתחילת ינואר יושבע הקונגרס החדש, התקיימו גם במקביל הבחירות בג'ורג'יה, ואז כמו שאמרת, ב-20 בינואר, ב-12 בצהריים, דונלד טראמפ יפסיק להיות נשיא ארצות הברית, בין אם הוא יבחר להודות בזה או לא. החוקה, הדבר היחיד שהיא עושה זה באמת לקבוע דדליין לבחירות, ואז ביידן יושבע לנשיא ארצות הברית, אבל שוב צריך להבין, הדבר הזה מדאיג גם אם טראמפ לא יצליח לשבש את תוצאות הבחירות בסיבוב הזה. וגם ביידן בעצם מאיים בהליכים משפטיים, נכון? הוא אומר, אני חייב להתחיל לעשות את ממשלת המעבר, כי טראמפ פשוט לא מוכן להתייחס לקיומי. כן, אנשי ביידן מנסים מאוד בזהירות להתנהל. מצד אחד לא רוצים להוציא את האוויר מהמפרשים, מכל האנשים שיצאו להצביע עבורם, מכל התומכים. שוב, כמו שאמרנו, יש את בחירות חשובות בג'ורג'יה בינואר. אז הם מנסים להתנהל מאוד בזהירות. הם לא רוצים להכניס מרירות מהצד שלהם לתוך התהליך הזה. אבל עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, יש גם תדריך של העורך דין הבכיר של הקמפיין של ביידן, שמנסה להסביר מה עומד לטובתם, כן או לא. כבר אתמול שמעו את מה שנקרא ראש הסגל הנכנס. מדבר על האפשרות שאולי ינקטו בצעדים משפטיים. צריך להגיד, לצוות ביידן יש דרך להיערך גם בלי שממשל טראמפ משתף פעולה, אבל לא הכל. אין להם גישה למידע מסווג, אין להם גישה לתקציבים כדי לממן יועצים ומבנים. כל דבר היום בעולם צריך כסף, ולכן הם מתחילים להתקרב לרגע שלא תהיה להם ברירה, והם אולי גם יצטרכו להפעיל צעדים משפטיים, שוב, למרות שהם לא מאוד מעוניינים בכך. תכף נחזור אליך. פרופסור נאון, בוא נדבר רגע על האולם המדומה הזה. את יודעת, יודעת מה זה מזכיר לי? אני לא יודע אם את זוכרת את הסרט אפוקליפסה עכשיו. בדרך. אז יש שם גנרל מרטין שינין בלי משחק את התפקיד הזה שם, שבונה לעצמו בווייטנאם שם איזה אימפריה, מי שלא מעניין אותו מה קורה מסביב, הוא חי את עולמו בתוך הג'ונגל, זה העולם שלו, ככה, כזה אני, מרלון ברנדו משחק את התפקיד הזה, נכון? פה אנחנו בדמוקרטיה הכי חזקה. הוא האיש שיוצא בעקבותיו, נכון, מרלון ברנדו. אבל פה אנחנו נגזי סרט. זה בדיוק, זאת המציאות. תפקיד מדהים של מרלון ברנדו, כן. אז תראו, החדשות הטובות זה שגלופ עשו סקר, ו-80% מהאמריקאים רחוקים של 180 מעלות מההצהרות של טראמפ. עדיין יש 20%. באמת, טראמפ מאתגר את הדמוקרטיה האמריקאית. הוא מאתגר בעצם את הבסיס, את התהליך הכי מזוקק בכל דמוקרטיה, תהליך הבחירות. הוא אומר, אני לא מאמין לתהליך הבחירות. תפרו. כבר אנחנו מכירים את המילה הזאת, תפרו. זה בעצם השיא של קליימקס, הזכרתם, של מנהיגים פופוליסטים. אני והם, התקשורת, הוא הרי הלך נגדם כל הזמן, הפייק ניוז מידיה, הפקידים, הדיפ סטייט. זה לגמרי הבסיס של החברה האמריקאית. העניין הזה של הבחירות, זה משהו כל כך מהותי שם. אבל זה מצליח לו ברשתות, זאת אומרת, הוא מקבל עולם
מלא, אם הוא הולך לשם, אז הוא חי מצוין. אז קודם כל לא הכי מצליח לו, ואגב, לתקשורת המסורתית יש פה תפקיד מאוד מאוד חשוב. אילולא התקשורת המסורתית הייתה, בדיוק, הייתה מאוד מסודרת. פוקס ו-CNN וניו יורק טיימס. פוקס זה הפתעה, ברגע שהם שמו את הברקס, הם העבירו מסר לכולם, חבר'ה. בדיוק. אנחנו, אבל אנחנו. אבל יש פה קצת מידה מסוימת של צביעות קטנה, כי אנחנו שוכחים את הבחירות ב-2000. ב-2000. שם גם הממשל הדמוקרטי עשה לממשל בוש דה-לגיטימציה גדולה ומרכזית, ולקח אותו לסיבוב ארוך. נכון שהיה שם, נכון שהיה שם, אבל היה שם מטרה אחת שם גדולה, וגם נראה לי פה מה שטראמפ, מה שאני לא מצדיק שהוא עושה, הוא בעצם רוצה להגיד, חבר'ה, יש פה דה-לגיטימציה לשלטון לשלטון השמאל, מבחינתנו. הוא שובר את הכלים בעצם. הוא שובר את הכלים מהבחינה. אבל רגע, שכחנו את הדבר הכי חשוב. אגב, התוצאות הרשמיות לא פורסמו עדיין, נכון? שזה, מה הדבר הכי חשוב? התוצאות הרשמיות פורסמו בארצות הברית? הרשמיות פורסמו. ג'ורג'יה היום פורסם. היום פורסם. ג'ורג'יה פרסמה שהספירה החוזרת עמדה בתוצאות של הסיבה. לא השתנה. הדבר היותר מעניין מעבר לתקשורת המסורתית זה איך הפלטפורמות, איך הפייסבוק, איך טוויטר, ששם המרחב הפוליטי התעסקו עם כל הסיפור הזה. להזכיר לכם, פייסבוק בעצם הודיעה, כתבה על כל פוסט של טראמפ, הנה העובדות. טוויטר עשתה יותר מזה, היא הסתירה והיא לא אפשרה לשתף את זה, שזה המנוע של ויראליות. אל תשכחי אבל גם למה, כי הם רואים בטראמפ כמי שרדף אותם, כמי שלקח אותם וגרר אותם גם לוועדת חקירה. מכירה לך שמורן רודפת אותם ורוצה לפרק אותם יותר מטראמפ. גם יכול להיות גם בוועדת חקירה, והוא עשה להם מה שנקרא, גלגל אותם בזפת ונוצות בהקשר הזה. שאלה כמה זמן מחזיק מעמד מן עולם מדומה כזה, זאת אומרת, נניח שבסופו של דבר ביידן יושבע, כמה זמן יעבור עד שה, אתה יודע, את הבייס המפורסם של טראמפ יבין שדיינו, עבדו עלינו בעיניים, עבדת עלינו בעיניים, אדוני. אחת הבעיות בפייק ניוז זה שהוא מתפשט מהר יותר ורחוק יותר ולקהלים יותר מוכנים. השאלה לכמה זמן? זאת אומרת שקהלים קטנים שהיו פעם חסידי תיאוריות קונספירציה, עכשיו אנחנו מדברים על קהל יותר רחב. כמה זמן? ותופס יותר. בדיוק, לאט לאט, אנחנו ברגע שנקבל את העובדות, יהיה פה מה שנקרא המוסדות המסורתיים של ארצות הברית ייכנסו לפעולה, לא תהיה ברירה. כן, אבל את יודעת מה, אני משווה את זה סתם למשבר האקלים, אוקיי? שזה משהו שטראמפ מאוד מתנגד אליו, כל הזמן הוא יוצא בריש גלי נגד הדבר הזה, ותיאוריות הקונספירציה כל הזמן רצות בעניין הזה, ועדיין הן תופסות יותר. כלומר, עצם העובדה שיש ספק, זה עדיין מחלחל ויכול לשבור גם... נכון, זה מערער לגמרי, ואני אגיד לכם יותר מזה, יוטיוב למשל הודתה לפני חצי שנה, שהמידע הקיצוני והקונספירטיבי מגיע להרבה יותר קהלים בזכותה. כן, אגב, וזאת שאלה, מה עושים? איך עושים? מה מהסדרים? ולכן אני אומרת שהסיפור הזה של הפלטפורמות הוא הרבה יותר מורכב, ואנחנו רואים בפעם הראשונה פלטפורמות אומרות, אנחנו לא מוכנות להרשות למה שקרה ב-2016, למשל ההתערבות הרוסית. אנחנו לא מוכנים לאפשר לפייק ניוז לשבש את השלמות של הבחירות. הטבע, כן, מילה. הטבע האנושי, הטבע האנושי שלנו, את זה את יכולה להסכים, הטבע האנושי שלנו פחות אוהב עובדות, הוא לצערי, אני אומר, הוא פחות מאמין לעובדות, זה שם לו מראה הרבה פעמים, זה שובר ומנפץ לו מיתוסים ואתוסים, הם הולכים הצידה אל עולם הפנטזיות, אל עולם הספק, והספק הוא האבא של הרשתות החברתיות והאימא, אל שם הם מחלחלות, ותאמין לי, הם אוהבים. פשוט אנשים לא רוצים להאמין להם. הבעיה כאן שזה מתמטיקה, זה פשוט נספר כל העניין הזה. נכון, ויש לזה עוד משקל. איך להתמודד עם זה עכשיו. ויש לזה גם פנים. בבקשה. מעיין, כשאנחנו מסתכלים על הבחירות בארצות הברית, את חושבת שאפשר להסכים עם הטענה שחלק מהגורם המרכזי שהפיל את טראמפ בסופו של דבר, זה עניין הקורונה, כמו שבזמנו את בוש הפיל לעניין ההוריקן קטרינה. כלומר, יש דברים שהם גדולים מאיתנו, ובסופו של דבר נשיאים שלא מתייחסים לזה כמו שצריך, נופלים. כנראה שכן, ולא בהכרח אולי אפילו הטיפול במגפה עצמה בצד הרפואי, אלא יותר בצד התמריצים, בצד הכלכלי. צריך להגיד, בארצות הברית פקע חוק התמריצים האחרון להתמודדות כלכלית עם הקורונה במהלך הקיץ. היו מסעים ומתנים, הבית הנבחרים שמובל על ידי הדמוקרטים העביר שתי גרסאות שונות של חוק חלופי. הרפובליקנים לא הצליחו להגיע להסכם בינם לבין עצמם, כלומר בין הבית הלבן לסנאט שמובל על ידי הרפובליקנים, והרפובליקנים בסנאט בתוך עצמם. וכנראה שאם היו מצליחים להעביר איזשהו חוק כזה, עוד צ'ק תמריצים כזה שמגיע לאנשים וחתום על ידי טראמפ עצמו, או המעטפה חתומה על ידי טראמפ עצמה, יכול להיות שזה היה מספיק בכמה מקומות לגלח כמה עשרות אלפי קולות בשביל לשנות את התמונה. הבעיה היא שזה לא קרה, גם בגלל טראמפ עצמו, צריך לזכור, כמה שבועות לפני הבחירות הוא פתאום צייץ בטוויטר ואמר, די למסע ומתן, אני לא מוכן יותר לזה שזה ייגרר, זה היה כמעט חודש לפני הבחירות. כמה שעות אחר כך הוא כבר הבין את הטעות המשמעותית שהוא עשה, אבל זה כבר היה קצת מאוחר מדי, כי הוא בעצם לקח על עצמו את סיום המסע ומתן, ואכן ככה הדברים התגלגלו. תודה רבה לך, מעיין. תודה רבה. תודה רבה שבאת, תודה רבה.
ואנחנו יוצאים לעוד הפסקה קצרה, אחר כך את כמה ענייני תרבות. מיד חוזרים. Lebanon looked like Switzerland of the Middle East. Muslim, Palestinians, Israelis, and Syrians, Iran, United States, Afghan, PLO, Sunni, Hezbollah. Lebanon is a dream becoming a nightmare. Lebanon, project Yehudi Anak, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. פורים עולים להר. עוד מחלקה שלמה של חיילים. צריך לצאת להגיד להם שאנחנו נכנעים. מישהו יצטרך לצאת. שעת נעילה, שני בתשע ורבע, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. בנט לוקח את המודל, את הנייר, ומעתיק אותו. אדם ימני, סופר רציני, סופר מוכשר. אנחנו לא יודעים מה הוא, לא יודע אם הוא ליברל, שמרן. מי זוכר היום שנפתלי בנט אפיל חוקר פרטי? ישות עצמאית, חתרנית, אנרכיסטית, בתוך הקבינט. אם הייתי נפתלי בנט, אני שואל את עצמי, איך הם פתאום זיהו בי דמות להנהיג אותם? כשעבדנו ביחד קראתי לו ביבון. ביבי קטן, יש המון תכונות משותפות. זמן אמת, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. יורד גשם? תסגרו. סנפיר מציגה, פרגולות חשמליות מעוצבות. סנפיר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. זה פתית. חדש, פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. עכשיו נדבר. איזה דרמה, מכיר? לא, אבל עכשיו נכיר, נכון? עכשיו נכיר. נדבר הרבה עכשיו על תרבות, נדבר הרבה על מה שכמעט ואין לצערנו, כן? כן, אז נגיד שלום לאדר גלרון בתל אביב, שלום לך. שלום, שלום, ערב טוב, שבת שלום. שבת שלום. אז בואי ספרי לנו לישראדרמה, זה בעצם תהליך מקוון, נכון? שבו חושפים את התיאטרון הישראלי אז, לעולם? אז רגע, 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 ישראדרמה הוא לא מיועד להיות תהליך מקוון. אוקיי. ישראדרמה קורה כבר כמה שנים טובות, מאז שאני מכירה את התיאטרון לפחות. זה בדרך כלל פסטיבל, שנייה רגע, האוזניה פה צנחה לי, זה בדרך כלל פסטיבל שמגיעים ממש מהרבה ארצות לישראל בשביל להיחשף לתיאטרון ישראלי. כן. השנה זה יהיה מקוון. השנה זה יהיה מקוון, ולצערי הרב, כי אחד הדברים הקסומים בתיאטרון זה הבלתי אמצעי בין הקהל למופיעים, להצגה, אבל גם במסך אפשר להעביר דברים, כבר אנחנו מנוסים בזה כבר 8 חודשים לצערי, ובעצם זה כמו מין שוק, כי ככה נחשפות יצירות ישראליות, וקהל בחול, זאת אני, וקהל בחול יכול לרכוש או את ההצגה, להזמין אליהם, או רק את המחזה. כמה אנחנו אטרקטיביים, איזה אפיל יש לה יצירות שכאן אצלנו? האמת שיש די אפיל. אני 50% מהעבודה שלי כבר היום בחוץ לארץ. מה זאת אומרת? כלומר, מכרת מחזות שלך? כן, גם מקווה שרץ כבר באיזה... נכון. היו כבר איזה 17 הפקות בינלאומיות, ושריקה שאנחנו רואים עכשיו, שאני כתבתי ביחד עם הסופר יעקב בוטשן, על חוויית דור שני. אימא של יעקב בוטשן הייתה מזכירתו של מנגלה.
וחנה וזן גרינוולד בימה את זה, ואנחנו רצנו עם זה, בין, זה עלה באפריל 2019 עד ינואר 2020, כבר הספקנו מלבד ההופעות בקאמרי, להופיע בצ'כיה, להופיע בלונדון, להופיע בארצות הברית בשלוש מדינות, ואז נסגרו השערים. אדר, כל הפקה כזאת אומרת שאת צריכה לצאת לשם וללוות את ההפקה, ככה זה עובד? במקרה הספציפי הזה אני ההפקה גם, כי אני משחקת. אבל אם הם רוצים, אפשר לרכוש גם מחזה. זאת אומרת, ההפקות של מיקווה למשל, אני לא הייתי בכל המדינות האלה, לא הייתי בכל הארצות. הסודות גם כן כבר היה בחול, במסגר, כאילו זה היה בישראל דרמה שנה שעברה, באו לראות, רכשו, גם ביימתי את זה בחול, זאת אומרת, זה פותח דלתות להרבה מאוד יוצרים ישראלים, יהיו 17 הפקות מלאות הם יראו, ויראו גם הרבה מאוד דיונים על תיאטרון, שלפעמים גם חבר'ה מחול משתתפים בדיונים האלה, הכל מתנהל כמובן באנגלית. את ברת מזל, כי בעצם את מצליחה ככה למכור את המחזות שלך, אבל הקולגות שלך, שמרביתם הם שחקנים, הם במצב מאוד קשה עכשיו. קודם כל, גם אני קצת במצב קשה עכשיו, כי כל ההפקות האלה, גם בחול וגם בארץ, ירדו. אבל אני כן רוצה לומר שבתקופה הזאת, הקשה מאוד, מה שמעודד, אחד הדברים המעודדים, זה שאי אפשר באמת לחנוק יוצרים. יוצר חייב ליצור, ויוצרים יוצרים, וגם אם ינסו לחנוק אותנו, הרי מה יישאר בסוף? בעוד 50 שנה, בעוד 100 שנה, בעוד 200 שנה, מה אנחנו יודעים מהתקופות הקדומות? נשאר התרבות, נשארות הצגות, מחזות, אומנות, פסלים, אז כן, טוב, אדר, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת. כדי להמשיך ולדבר, להמשיך ולדבר על תרבות עם שרון סגי שנמצאת איתנו. שלום, שלום, שרון. שלום, ערב טוב. אז אני מניח ששמעת עכשיו את קודם כל רקדנית פלמנגו, נכון? רקדנית ויוצרת, כן. ויוצרת, תכף גם נוכל לראות כמה קטעים ככה מהיצירה שלך. אבל שמעת עכשיו את הדר, היא אומרת, אי אפשר לחנוק את היוצרים. איך את מרגישה? אני מסכימה עם הדר שאי אפשר לחנוק את היצירה ואת הדחף ליצור. יחד עם זאת, אני מרגישה שהתרבות בארץ לא נמצאת מספיק בשיח הציבורי, לא של הדרגים הגבוהים ולא של החברה. בעצם את אומרת, ויתרו על התרבות. ויתרו על התרבות. התרבות נמצאת איפשהו במקום, בין המקומות האחרונים, אם זה בדיונים בוועדות הקורונה, ואם זה בכלל בדיונים על תקציבים וחבל, כי תרבות, עם בלי תרבות, מדינה בלי תרבות, תגידי, מדינה שרון, מאוד עצובה. תגידי, שרון, ספרי לנו קצת על מה שאת עוברת, בסדר? במה שאת עושה, ביום-יום שלך, מה קורה? אני כבר 8 חודשים בעצם, מלהיות יוצרת, רקדנית, מנהלת להקה, מנהלת בית ספר, פעילה ב-100%, נשארתי עם משהו כמו 8% פעילות, שהרוב קורה בזום, ודברים שאני פשוט עושה לבד, יוצרת לבד, אם זה מצלמת בבית, יוצאת לטבע ומצלמת, מנסה להחזיק את הדחף הזה ואת היצירתיות, ולא לתת לה לדעוך, ולמרות הכל, ולמרות שאין גמול ואין כסף בדברים האלה, זאת לא פרנסה, אבל זה פרנסה לנשמה, ואני מרגישה שזה חייב להימשך. אז איך בכל זאת מסתדרים? זו שאלה מצוינת. בקושי מסתדרים, אני יכולה להגיד לך שזה לא אני, זה מאות אלפים של אנשים שמרכיבים את עולם התרבות. זה לא רק האומנים היוצרים, זה כל מי שמחזיק יצירה והפקה, הם לא שורדים עכשיו. ובאמת, אנחנו רואים בכל אירופה שכבר חזרו לתיאטראות ומצאו דרכים ופתרונות יצירתיים, להמשיך לקיים מופעים, לקיים אירועי תרבות, ולא לתת גם לזה למות לגמרי. וגם אני חושבת שחברה שנמצאת בקושי, כמו שאנחנו נמצאים עכשיו עם הקורונה, היא, הדבר שהיא הכי צריכה זה משאבים של רוח, תגידי, של אמנות, של שרון, יצירה. שרון, אמרת זום, איך זה עובד בזום? מה את עושה שמספק את הרצון, צורך שלך להמשיך ולפעול, להמשיך ולרקוד? אני בזום, קודם כל, בעיקר מלמדת.
ואני מרגישה שיש לי תלמידים שאיתי 20 שנה, 15 שנה, והם רוצים להמשיך ללמוד בזום. למרות שקשה לרקוד בזום וקשה לרקוד בבית, אבל זה, הם אומרים שזה סוג של שעה כזה בשבוע או שעתיים בשבוע ש, שנותנים להם אור, שנותנים להם שמחה, ואני שם בשבילם. וגם יש פסטיבלים שהם אונליין של וידאו ארט, של וידאו דאנס, שאני משתלבת כמה שאפשר. ומנסה פשוט להחזיק את הדבר הזה, אבל להגיד לך שזה קל או שזה, או שזה מחזיק את עצמו, או, כן. או למה, למה אנחנו לא רואים לאן זה מוביל, למה אין מתווה, למה אפשר להיות 10 אנשים במקום אחד ולא 10 אנשים בסטודיו וכולי. יש המון המון שאלות ש... ש... נקווה שהפתרונות יינתנו עליהם בקרוב. תודה רבה לך, שרון, ובהצלחה. תודה רבה. קשה לשמוע את הדברים האלה. אומרים שהתותחים רועמים, המוזות שותקות. כן. כאן חלקם שותקות, חלקם מנסות בכל זאת, וזה קשה. זה כמו מלחמה לכל דבר ועניין. המצב הזה, זה מעלץ. אי אפשר להגיד שהם שותקים, הם לגמרי מנסים להביא את המלחמה שלהם. המלחמה הזאת של לנסות ליצור בכל דרך. בכל דרך, אני אומר, גם ללמד פלמנקו דרך הזום. בדיוק, אני אומר, הם לא שותקו. אבל מה הברירה האחרת שלה? היא צריכה ללמד פלמנקו דרך הזום, אין לה דרך אחרת. נכון, אז אני אומר, זה היופי. רואים אותה בכל זאת, עם הקושי. היא לא מוותרת. אבל הקורונה, לא ספק, מאתגרת כבר עכשיו, וצריכים לחשוב תמיד בכלל, האומנים כולם. איך הם באמת מתאימים את עצמם לעידן, לא משנה, לעידן שיבוא אחרי הקורונה, לדעת שיכול להיות עוד מגפה, ויכול להיות עוד אירועים כאלו קיצוניים שחייבו אותם. באמת נדחקו, אני ראיתי תמונות של אוטובוסים בירושלים מלאים באנשים. אני רוצה לשאול אותך, קרין, ממש לפני הסוף, אנחנו כמה נרגשנו שעולם האינטרנט משתלט לנו על החיים, אין ספק שעכשיו בעקבות הקורונה, זה הכלי המרכזי שיש לנו עכשיו. אגב, הזום, ולכן אמרתי, הזום מצד אחד מביא לנו דברים יפהפיים, אנחנו יכולים כן לשמר איזשהו מהלך חיים נורמלי, לא נורמלי לגמרי, אבל כאילו. אבל בדברים מסוימים כמו לימוד, הוא קצת באיזשהו מקום, הוא כבר, אנשים כבר, מה שנקרא, הם כבר מעבר, זה כבר הגיע להם עד לפה. האומנים הם באמת, הם אוכלוסייה נורא מסכנה, והאמת היא שאנחנו כולנו סובלים, אנחנו כולנו בני הרובה של הסיפור הזה, אנחנו, אין לנו תרבות, אנחנו ממרץ ללא תרבות. נכון. נכון, ואנחנו לא מרגישים את ההשפעה. זה מרגישים את זה בכל תחום בחיים. נרגיש, מרגישים את ההשפעה. מרגישים, מרגישים. חסר נורא, כל עולם התרבות, ההופעות, הסרטים. לא רק לאומנים, חסר לקהל בעיקר. חסר לצאת ולבלות. חסר לצאת ולבלות, קצת. בתי קפה חסר לנו, אורי. נכון, נכון, בתי קפה חסר לנו. טוב, אנחנו צריכים להודות לכם, נכון? תודה רבה. למרות שיכולנו להמשיך עם הרשימה הארוכה הזאת של מה שחסר לנו, זה בסופו של דבר. תודה רבה שהייתם איתנו פה היום. תודה לכם. טוב, אנחנו סיימנו, נחזור בשבוע הבא. אכן כך. תודה, להתראות.